שלום לכם, כאן דקלה מור, על ידי יושבת היום חגית קושטאי. שלום חגית. שלום דקלה. חגית קושטאי בעברה היא בנקאית ואשת כספים. כיום היא מטפלת ומורה לתטא הילינג. היא למדה בחול והוסמכה על ידי בית הספר העולמי לתטא הילינג בארצות הברית. חגית, ספרי לי על התהליכים שאנשים עוברים איתך ואיך הטיפול בתטא הילינג עוזר להם. אז אני עוזרת לאנשים בשני אופנים. האופן הראשון הוא שמגיעים אליי לטיפול בנושאים שונים, כמו עסקים שבאים להגדיל את התוצאות העסקיות, בעיות בריאות, משקל, זוגיות, מערכות יחסים, מצבים של חרדה, דיכאון וכיוצא בזה. האופן השני הוא שאני מלמדת. מלמדת תטא הילינג. כן. איזה קורסים יש? יש 3 קורסים שאני מוסמכת ללמד. הקורס יסוד וקורס מתקדם זה 3 ימים רצופים, ויש גם קורס הגשמה ושפע שזה יומיים שלמים. בקורס הזה מגיעים אליי אנשים שאין להם רקע טיפולי או רקע רוחני קודם, ומגיעים ורוכשים כלים לריפוי גם עצמי, גם לריפוי ילדים שלהם. הם לומדים איך להגיע בפשטות ובקלות לגל של תטא, ומתוך כך לגלות מה התכנים, מה האמונות, מה שם לא עובד בעבורם ומייצר מציאות לא רצויה, ולהפוך את זה למציאות רצויה. רובנו הרי יודעים שכשאנחנו מתכווננים ומזמנים חנייה, אנחנו מצליחים. בקורס מתאפשר להגיע ככה במחשבה ממוקדת אל אותם דברים שאנחנו מאוד מאוד רוצים, ולגרום להם להצליח בחיים. לדוגמה, כשאנחנו במשפחה רצינו למכור את הרכב, אז ככה כל המשפחה התכנסה והתמקדנו ככה, עלינו כולנו ככה לתטא ביחד, והרכב נמכר כעבור 24 שעות. אם אני רוצה להגיע למשל לפגישת נטוורקינג, אז אני לפני זה מתכווננת ומתמקדת, ואז הפגישות המתאימות מגיעות אליי. זה עוזר להתמקדות בדברים שאת רוצה שיקרו בחיים שלך. זה עוזר לזימון ולהגשמה של דברים. חגית, אז בואי באמת נדבר על בעלי עסקים. איזה בעלי עסקים יכולים להיעזר בשיטה שלך בצורה הכי טובה וממוקדת? אז קודם כל עסקים שרוצים לעזור לעצמם ולהבין מה קורה שם בתוך התת מודע, מה שם חוסם אותם ומייצר עבורם מציאות לא רצויה. אז קודם כל בעבור עצמם, כדי להגדיל את התוצאות העסקיות. מעבר לכך, אם אותם אנשים הם יועצים עסקיים לדוגמה, או מאמנים לתזונה, או מאמנים לספורט, הרי שהם יכולים בליווי תהליך להבין לא רק מה קורה באותם 10% שזה החלק המודע במוח, אלא מה קורה ב90%, מה חוסם את האדם. הם באנשים שמטפלים בהם, את אומרת, אנשים שמייעצים להם. נכון מאוד, ולהקפיץ את התהליך, להביא את התוצאות מהר יותר. אם לדוגמה תהיה מאמנת לתזונה, שתמצא אמונה מגבילה אצל אחת המתאמנות שלה, כמו אם אפחית במשקל יהיה חשופה, הרי שאותה אישה לא תרצה להפחית במשקל כי היא לא תרצה להיות חשופה. ולכן מציאת אמונות מגבילות ושחרורם או החלפתם מאפשרת מציאות אחרת. איך השיטה יכולה לעזור לאנשים בחיים הפרטיים שלהם גם כן? זה יכול לעזור להורים שירגיעו את הילדים שלהם וגם ישלחו להם ריפוי. זה יכול לעזור למורות שהן נכנסות לכיתה והן מרגיעות את הילדים ומבקשות אווירה מסוימת שתתקיים. לקבלת פרטים נוספים, לקביעת פגישת ייעוץ וללימוד השיטה המופלאה הזאת של התטא הילינג, אתם מוזמנים להתקשר עכשיו אל מספר הטלפון שמופיע על המסך, גם כתובת האימייל מופיעה על המסך. תודה רבה חגית קושטאי שהייתי איתי כאן היום. תודה רבה דקלה. תודה רבה לכם, כאן דקלה מור. להתראות.